עוד משהו שרציתי להגיד לכם, שזה אני כן יכולה לספר לכם. אני לא יודעת איך חותכים אבטיח, אני הולכת לנחש. והגיעו אליי שתי חבילות. אימא, שמאלה, שמאלה, אומייגאד. אמרתי לו, מה זאת אומרת? איך אני יכולה לסרב לדבר שכזה? טוב, אני רוצה לדבר איתכם. השעה עכשיו, עוד מעט 3:30. האמת שלא תכננתי לצלם היום ולוג, זה פשוט יושב לי על הלב כבר המון זמן. האמת שעד השעה הזאת פשוט ערכתי סרטונים. האמת שבתקופה האחרונה צילמתי לכם מלא תכנים. חזרתי לעלות לכם מערכונים לאינסטגרם ולטיק טוק, ואני אעלה את זה גם לשורטס, וגם יש לי המון סרטונים לערוץ הראשי וולוגים לעלות לכם. אני שונאת כשיוצרי תוכן אומרים, וואו, כמה הפתעות יש לי בשבילכם, אתם לא מבינים, אני לא יכולה לספר אבל, כי זה סופר סודי. אבל לא, באמת שיש לי המון הפתעות וזה מה זה מרגש אותי, ויש לי גם דברים שאני באמת לא יכולה לספר, כאילו אמיתי. סודיות מלאה, דברים שאתם תדעו בקרוב או שאתם כבר יודעים. אני רק אגיד שבקרוב הולך לקרות משהו סופר מרגש בחיים שלי, ואני לגמרי הולכת לקחת אתכם איתי למסע הזה. זה איזשהו משהו שהשתתפתי בו ביחד עם עוד מישהו, וזה הולך לצאת ממש בקרוב. חיכיתי לתקופה הזאת בחיים שלי, אני רוצה להגיד שנים שחיכיתי לרגע הזה, ופתאום זה קורה ואני כאילו, המחשבות שלי לא שם, זה מחרפן אותי. ואני יודעת שאמרתי לכם את זה כל כך הרבה פעמים, ובטח אתם כאילו כבר רוצים לצאת מהוולוג הזה ולהגיד, וואי מיכל סתמי, כאילו חפרת, כמה את יכולה לדבר על זה? זה נראה לי כל כך הזוי שקורים כל כך הרבה דברים בחיים שלנו, שאני מתארת לעצמי שלא רק לי יש דברים כל כך מרגשים בחיים, גם לכם, לא יודעת מה, אחותך התחתנה, נולד לך אח קטן, או אתה חוגג בר מצווה, סיימת את התיכון, סיימת תואר, לא יודעת, כאילו, אתם מבינים, החיים שלנו ממשיכים, תוך כדי עדיין יש מלחמה, ועדיין יש כל כך הרבה חטופים בשבי, זה משהו שאני לא מצליחה לתפוס, ואני כאילו חושבת על זה, יש עכשיו אנשים בני גילי בשבי, חטופים, בזמן שאני מצליחה להגשים את עצמי, את החיים שלי, אנחנו, כולנו, אני לא מנסה חלילה לשים עלינו אשמה, כאילו זה לגיטימי שנמשיך את החיים שלנו. אבל אני מרגישה כל כך רע, יש לי כזאת תחושת אשמה כזאת של איך את מעזה לשמוח כשעדיין המצב קקי. הכל ממשיך כרגיל. אני עכשיו באינסטגרם משתתפת באיזושהי יוזמה שכל יום מעלים לסטורי חטוף אחר, כאלה שמקבלים פחות במה, כי יש המון חטופים שמקבלים פחות במה, וגם חטופים שמקבלים במה, שבעצם יכירו אותם, כל חטוף, וידעו את הסיפור חטיפה שלהם, ומי הם, וככה זה יעלה את המודעות, וגם שנזכור אותם כל יום. קוראים ליוזמה הזאת חטוף אחד ביום, ראיתי כמה אנשים שאני עוקבת אחריהם באינסטגרם מעלים את זה, אמרתי וואי, אני רוצה גם להיות חלק מזה. מה שצריך לעשות זה פשוט הסטורי שאני מעלה של החטוף, תשתפו אותו גם בסטורי שלכם, זה כל מה שצריך לעשות, הכי פשוט בעולם אבל הכי חשוב ועוזר שיש. וגם כל הזמן אני חושבת על וואי איזה מסכנים הלוחמים, כאילו עושים עבודה כל כך קשה, ואני יודעת מה זה כאילו עם הלבות בקיץ, בחום, בתנאים לא תנאים. יש לי חברים שעדיין במילואים, יש לי גם חברה שהיא אימא ויש לה בן שהוא לוחם בגולני ועכשיו הוא נלחם בצפון, וגם כל מה שקורה עכשיו בצפון כאילו זה תכלס קרה מתחילת המלחמה, אבל עכשיו זה עוד יותר מתחמם, ותהיה מלחמה בצפון, לא תהיה, בכל מקרה זה מרגיש שכן יש, כי כאילו מה שהולך שם מטורף, ואני גם נחשבת לצפון, אמנם לא ממש ממש צפון, אבל לפעמים אני שומעת בומים, אני לא בטוחה אם זה מהצפון או סתם בומים מדברים אחרים, אבל וכאילו זה ישר הזכיר לי את המילואים בעוטף עזה ובאשקלון, שכל הזמן שמעתי בומים וכל הזמן היו שם אזעקות, וזה מה זה לא נועד להביא אתכם. אני פשוט כאילו מרגישה שהמצלמה זה הפסיכולוג שלי, וזאת הדרך שלי לפרוק הכל ולהוציא, ואם יש מישהו שמרגיש כמוני, אז באמת שתדעו שאתם לא לבד בקטע הזה. אני למשל יכולה להגיד לכם על עצמי שאני כבר לא רואה חדשות, כבר תקופה ארוכה. האמת שכשהייתי 5 חודשים במלחמה, השתדלתי כמה שפחות לראות חדשות, אבל זה היה מה זה בלתי נמנע. כל הזמן כזה מילואים ניקים לעדי, מראים לי חדשות, מדברים איתי על חדשות, אני רואה באינסטגרם, אז אי אפשר להתחמק מזה. ואני כן גם רוצה להישאר מעודכנת, אני לא רוצה להיות מנותקת לגמרי.
לגמרי, פשוט חדשות מדכאות אותי, וכל מה שקורה בצפון, אני כאילו פוחדת שזה יהיה אפילו יותר גדול ממה שהיה עד עכשיו. אני מנסה להיות אופטימית, פעם הייתי בן אדם הרבה יותר אופטימי עד לפני השביל העשירי, אני עדיין מנסה להגיד לעצמי, לא מיכל, סתם בחדשות מגזימים, ויהיה בסדר, ולא תהיה מלחמה, וזה רק דיבורים. האי ודאות הזאת פשוט מחרפנת. אני באמת כל יום קמה בבוקר ואומרת, תודה שאני חיה, תודה, ברוך השם. וואו, כאילו זה כבר נהיה לי כל כך לא מובן מאליו. החיים האלה, כל מה שקורה סביבנו, איזה שמירה יש עליי, עלינו. קמתי בבוקר, כל השאר זה בונוס, נכון? מכירים את המשפט? ועכשיו זה אמיתי, אני מרגישה שעכשיו על הבשר שלי, אני מרגישה את זה של וואו, אני חיה. ועוד משהו שרציתי להגיד לכם, שזה אני כן יכולה לספר לכם, שבקרוב אני חוזרת למילואים, שוב קיבלתי צו 8, לאותו תפקיד כמו שאני תמיד עושה, שזה לוחמת חילוץ והצלה בפיקוד העורף, אנחנו בעצם הולכים לתפוס קו באיוש, שזה גם אזור שכבר ראיתי בו, כשהייתי לוחמת, כאילו בסדיר, בעצם לתפוס קו למי שלא יודע, אלו משימות בטש, זה ביטחון שוטף, זה הולך להיות ממש בקרוב, מסוף אוגוסט עד לתחילת אוקטובר, יהיו פעמים שאני אסגור שבתות, יהיו פעמים שלא, כל פעם כשיהיה לי זמן פנוי ואני לא אהיה במשימה, אני אשתדל להעלות לכם סרטונים לרשתות, במלחמה זה לא היה לי קל, ובגלל זה אני בתקופה סופר לחוצה, זה עומס שאני בניתי על עצמי, כי אני בסוף בחרתי להכין מלא מלא תוכן ולעבוד על מלא דברים במקביל. זה לא שמישהו כפה את זה עליי, זאת אני מאמיסה על עצמי. אבל אני אומרת ברוך השם, אני אוהבת את העומס הזה, תודה שיש לי עבודה, זה לא מובן מאליו, ואני מכינה לכם מלא סרטונים מראש, אז תתכוננו לעוד מלא תוכן של צבא, אם אתם לא רוצים לפספס, אז אתם מוזמנים להירשם, להפעיל פעמון. אולי זה ישמע לכם לא בסדר שאני אגיד את זה, אבל מאוד עושה לי טוב לעשות מילואים. אני יודעת שמן הסתם כשהייתי בדרום זה היה בזמן מלחמה, כאילו, אני מרגישה כאילו אסור לי להגיד שהיה לי טוב, אבל זה לא שהיה לי טוב שהייתה מלחמה, ממש לא. זה פשוט שהיה לי טוב עם האנשים, עם החברה. כאילו, איך אומרים? זה לא המקום, זה האנשים. כאילו, חלק מהם כן הכרתי במילואים הקודמים שעשיתי. הרי כל שנה מאז שהשתחררתי מהצבא עשיתי מילואים, אבל במילואים האלה, בגלל שבאמת עשיתי איתם הרבה זמן מילואים, וזה היה בתנאים מאוד אחרים, וממש כאילו הרגשתי שעשיתי איתם שירות של איזה 3 שנים, אפילו שזה לא המצב, אבל הכרנו כל כך טוב אחד את השני, וחלק מהאנשים שהייתי במילואים עכשיו הם חברים מאוד טובים שלי, אני לא חשבתי שאני אהנה לעשות ככה מילואים, כאילו באמת כיף לי ללכת ולעשות את התפקיד שלי, ואני מרגישה שאני לא רק נותנת, אני מרגישה שגם זה נותן לי המון, זה עוזר לי לבריאות הנפשית, זה מחזק אותי כבן אדם, זה נותן לי תקווה, אני ממש מתרגשת לעשות את המילואים, אני מחכה לזה בטירוף, בא לי להרגיש שוב בת 18, לא באמת, אבל העבודה שלי ברשת היא עבודה שהיא מאוד בודדה, אני כל הזמן לבד, אני עובדת מהבית, וכל פעם שאני מקבלת צו ממילואים, אם זה צו רגיל או אם זה צו 8, זה פשוט נותן לי הרגשה טובה של איזה כיף זה הולך לשבור לי את השגרה. כל יום אני עושה את אותו הדבר, פתאום בום, משהו אחר, עם מלא אנשים. כשאני במילואים, אני כל הזמן ביחד, אין לי רגע לבד. לפעמים זה מעצבן, לפעמים אתה כן רוצה למצוא את המקום השקט הזה, רק אתה עם עצמך, אבל לומדים להיות עם אנשים. ומן הסתם שיש לפעמים ריבים, ויש לפעמים רגעים עצובים. יש חיובי ושלילי בכל דבר, אבל אני עדיין כל כך אוהבת את זה. זה מטורף. לאן החיים מובילים אותנו. בחיים לא הייתי מאמינה שזה יהיה ככה, ומעניין מה יהיה בעתיד. כאילו אם הייתם שואלים אותי לפני שנה מה אני חושבת שיהיה, הייתי אומרת לכם, בטח יהיה ככה וככה. היום אני, אין לי מושג. אני לא יודעת מה יהיה איתי בעוד שבוע. אם אתם מרגישים ככה גם, אז שתדעו שאני מה זה מבינה אתכם. יהיה בסדר. לחשוב חיובי, בסוף יהיה טוב. טוב, חפרתי לכם ברמות. אני אחזור לערוך עכשיו. אני סיימתי
סיימתי לערוך, השעה כבר 7:20, וואו, מה? אבל עכשיו ערב ויש אור בחוץ, זה למה אני אוהבת את הקיץ. ועכשיו בא לי משהו מתוק, וואי זה כבד, אני חולה על אבטיח במיוחד בקיץ, ולא, אני לא תומכת באבטיחים. ואני שונאת שהפלסטלינות לקחו את הפרי הכי נדיר בעולם וככה הרסו לי אותו. נעשה לו מקלחת לפני. אני לא יודעת איך חותכים אבטיח, אני הולכת לנחש. לא, אני אצליח. בלי לא להצליח. אופה. שאני רק לא אחתוך את עצמי בטעות, כי אז יהיה פחות כיף. וואי, מה הפרי הכי אהוב עליכם? הכי הכי אני אוהבת תותים. זה פשוט אהבה. וואו, אומי גאד. ואני רואה שיש לזה בעיקר גרעינים לבנים, ככה שהאבטיח הזה לא תומך בפלסטלינה. את החצי השני אני אשמור במקרר, כי אין סיכוי שאני אסיים את זה עכשיו. ניקיטה בטח ירצה גם, הוא עכשיו עושה מבחן באוניברסיטה, אני מקווה שהולך לו טוב, אמן. יאללה, בוא נטעם. בתיאבון מתוקים. וואו, תפסתי אבטיח, מה זה טוב, כזה טרי, ממש מתוק. תגידו לי אם עשיתי לכם חשק לאבטיח. זהו, אני לא יכולה יותר. אני אשים בקופסה למקרר. ניקיטה יהיה מבסוט. יחזור, יראה אבטיח. מרנין חושים. וואי, כמה זמן לא פתחתי מול המצלמה חבילות. והגיעו אליי שתי חבילות. חבילה אחת שאני הזמנתי. זה גם לי וגם לניקיטה. אולי חלק מכם משתמשים בזה. זה משהו שראיתי עליו המון המלצות באינטרנט. זה בעצם סילונית לשיניים, ככה קוראים לזה. מיועד להיגיינת הפה. ככה זה נראה. איך פותחי? אופה. כאלה להחלפה. כל מיני צורות. אחד שנראה כמו כפית. אני אקח את הרגיל. אופה, כן. אופה, זה עובד? יש לי מצבים, חלש, חזק ופולס. פולס זה ככה, כזה. זה בא עם קבל, האמת שכרגע זה כן עם סוללה. לכאן אני צריכה להכניס מים, יאללה בואו איתי, וואי זה מעניין. אוקיי, זה נקי, עכשיו אני אמלא את זה במים, ואני אכניס את זה, ואופה. אומייגאד. זה נועד לנקות את השיניים כזה בין החריצים. בואו ננסה. אומייגאד, זה כזה מסובך להשתמש בזה. זה ממש מתיז. האמת, זה כן ניקה את השיניים טוב. וואלה, כן, זה עובד. אבל זה לא נוח. וואי, תקשיבו, משהו שאני וניקיטה גם שמענו עליו המלצות וגם קנינו לאחרונה. מנקה לשון. וואו, אני לא יודעת איך לא גיליתי את זה לפני. מנקה את הלשון שלנו מכל החיידקים, ואתם יודעים, וגם זה שומר על היגיינת הפה, כאילו שיהיה ריח טוב, זה מוריד כזה את כל הגועל, את כל הריח הרע. אז קנינו אחד לי ואחד לניקיטה, ככה מן הסתם לא חולקים את זה. את זה פשוט נחליף את הראשים. אז לגמרי ממליצה לכם, אני משתמשת במנקה לשון לפני שאני מצחצחת את השיניים בבוקר. אתם יכולים גם אחרי, זה לא כזה משנה. פשוט כאילו מוצאים את הלשון ועושים ככה, כאילו מגרדים. אני לא אדגים לכם כי זה הכי דוחה בעולם. אם אתם רוצים לראות איך מנקים עם זה את הלשון, תחפשו ביוטיוב, אל תגידו שלא עזרתי אתכם, זה מגיל. המשלוח השני שהגיע אליי, זה חברה שלי שלחה לי. אלו כפכפים שהם אמורים להיות סופר נוחים. אופוס? אופוס? לא יודעת. בכל מקרה, היא אמרה שאלו כפכפים שכאילו, אני ארגיש כאילו אני הולכת על ענן. מעניין אם זה נוח כמו קרוקס. מבחינת איך שזה נראה, וואלה אהבתי. זה ממש מרגיש כמו החומר של קרוקס. רק שזה טיפה יותר רך, גמיש גם. אומייגאד!
יואו! זה סופר נוח. אני מרגישה כאילו אני הולכת על מזרן, בדיוק. אז מיטלו, שאם את רואה את זה, תודה על המתנה. וואלה, שיחקת אותה. אוקיי, השעה עכשיו 8:15. אני חייבת להוציא אנרגיות. אני מרגישה שכל היום לא זזתי. בא לי קצת להזיז את הגוף. כמעט כל יום, כמו שאמרתי לכם, אני דואגת לעשות אימון יומי. אני מרגישה שאני חייבת את זה לגוף שלי ולנפש שלי יותר מהכל. וואי, באמת שכושר כל כך עוזר לי למחשבות ולאנרגיות. אז לגמרי ממליצה, לכו תזיזו את התח. זה יאללה, בואו איתי. סיימתי עכשיו את האימון של החיים, וואו. וואלה, אני גאה בעצמי ברמות. רק ניקיטה יצליח לגרור אותי אחרי אימון לדפוק המבורגר. ניקיטה אמר לי, תגידי, את רוצה המבורגר? אמרתי לו, מה זאת אומרת? איך אני יכולה לסרב לדבר שכזה?